מכולה. קוקלה. נה. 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 בעלה נפטר בגיל 103. במה? בגיל 103. בעלה. כן. רק הגענו. רויה. אמי קולה, הרי נה. אבטוי נזורו יסינה זן קסריס נדיאבסיס על אגרה פסיה יסינה פוליקלה פרמטה פוליקלה פויססט פוליקלי פילי תימממו כאיססט פולי ערפימני נה סימאסה בראבו פארה פורי איתה מקרוצה נה הרי למה גלין עליים?